זה חרסי! 1-0 למכבי חיפה! רן כהן נשאר תקוע על הקו, למה הוא לא יוצא? חרסי מתרומם חופשי ושם את הכדור הזה ברשת של מכבי פתח תקווה, והאלופה חוגגת הערב. שער ראשון בקריית אליעזר, שער שני העונה לאלון חרסי, שרושם אליפות שביעית עם מכבי חיפה, שמינית בקריירה, האלופה אחת, מכבי פתח תקווה אפס. איזה תוממות, אם יש שחקן שמגיע לו להפקיע את השער הראשון במשחק החגיגי הזה של מכבי חיפה, זה דווקא לבחור הזה אלון חרסי. הכדור עכשיו אצל תואמה, סרסור ברחבה, והנה השוויון! סופו מספק את הנגיעה, ואנחנו בשוויון אחת בקריית אליעזר. לא חלפה אפילו דקה משער הנגיחה של חרסי, וסופו שקודם לכן מתח את השריר, עכשיו עושה את התנועה החכמה לתוך הרחבה, מנצל שם את הקיפאון הבלתי מובן של שחקני ההגנה של חיפה. עידן טל עם הכדור החופשי, חרסי עולה פעם נוספת למעלה, ויש שם כדור עונשין מ-11 מטרים. ליאני צודק במאת האחוזים, שריקה מצוינת של ליאני, כל הכבוד. פירו את התפיסה הזו, מקל גרה עושה שם לקולאוטי, זה פנדל של 500%. עטל אל הכדור וזה הולך פנימה, 2-1 למכבי חיפה. רן כהן יוצר מגע עם הכדור הזה, אבל לא מצליח למנוע את חדירת הכדור לפינת השער, והירוקים חוגגים את השני. מכבי חיפה ביתרון 2-1 מול מכבי פתח תקווה. כדור הולך לסרסור, איזו פגיעה של זנדברג בסרסור. מקבל פה אדום גם זנדברג. זנדברג צריך לקבל עכשיו אדום. והוא מקבל את הכרטיס האדום, בצדק. צודק ליאני, גם זנדברג יודע שליאני צודק, ואני לא מבין מה עבר לזנדברג בראש על הפגיעה הזו, הפגיעה החמורה, בלי כדור בסרסור, הולך מאחור אל הרגל שלו, שוב ליאני צודק. תראו את ההתפרצות הזו של הקהל מיציע ג' לתחומי המגרש. למרות התחינות של הקרוב שנשמעות ברקע מהקהל להישאר ביציעים, הקהל הזה לא נשמע. למרות ההנחיות הברורות וההוראות המפורשות של המשטרה לפני פתיחת המשחק, כמה עשרות אוהדים בכל זאת הצליחו להסתנן לתחומי המגרש. האמת שקודם כל ניצחנו, זה כבר טוב. תמיד טוב לנצח גם במשחקים שהם חגיגה. קשה להתנתק מכל האווירה, מכל החגיגה, מכל השמחה, ולבוא ולהציג כדורגל שהצגנו כל השנה, אבל אני חושב שגם כך היו לפרקים קטעים מאוד יפים.